קודם כל אני מבקש להביע את הערכתי לעובדה שנצמדתם ללוח הזמנים הקפדני והזמן. וזה אכן מביא אותנו לשלב השני, לחלק השני של המושב, השלב של הקטע המומחה, ואתה דיברת על העניין של הפיוס, וזאת השאלה הראשונה שאני רוצה להפנות לאבי ססחרוף. ובעצם זה שתי שאלות שהן כרוכות זו בזו. והשאלה היא, איך אתה מבין את המשמעויות של השינויים בהנהגת חמאס, הזכירה את זה רונית קודם, בחירתם של העזתים להנהגת התנועה, גם ברמה של הלשכה המדינית וגם ברמה של ההנהגה ברצועת עזה, אני מתכוון כמובן לאסמאעיל הנייה וליחיא סנוואר, איך אתה מבין את השינויים הללו בהנהגת חמאס, בכל מה שקשור, הייתי אומר, למדיניות, לתפיסה השלטונית שלהם ברצועת עזה, ואיך אתה מבין את השינויים הללו ביחס לתהליך הפיוס ולתוחלת של התהליך הזה? טוב, תודה. תשימו לב שקובי עכשיו לא נתן לנו מגבלת זמן, אז אנחנו יכולים להשתולע. מה ששמת לב, נשארתי במצב של עמידה. כן. תשמע, מרדו אל מוסלח, נושא הפיוס, זה כזה, אני מנסה להיות פוליטיקלי קורקט ולא לנקוב במילים חריפות מדי, אבל אומרים בערבית משמשיה, כאילו כמו בוקרה פילמשמש, אבל בקיצור. זה לא קורה, כבר עברו 11 שנים, יוני בדיוק, זה הולך להיות 11 שנים, וזה לא קורה. ולמה זה לא קורה? זה לא בגלל צד אחד, זה פחות או יותר כמו תהליך השלום בין ישראל לבין הפלסטינים. אז אפשר תמיד להאשים צד אחר, אחד, והפלסטינים לא רוצים והישראלים לא רוצים, אבל בסוף אני חושב שיש פה איזשהו טנגו. זאת אומרת, גם חמאס, גם פתח לא רוצים. ובכל זאת, משהו השתנה בתקופה האחרונה. כלומר, לפתע פתאום הועצו להם שיחות הפיוס שוב לפני 4-5 חודשים, אולי קצת יותר. למה? בעיקר בגלל חילופי השלטון בחמאס. באמת, מה שקרה בחמאס בשני עשורים האחרונים זה תהליך מרתק. כלומר, מצד אחד, הדור הישן, הג'יל אלעדים, הג'יל אלמואסיסים, זאת אומרת, דור המייסדים, הלך לעולמו, כל אחד מסיבותיו הוא. כלומר, נלך אחורה לשייח יאסין, בעדו רנטיסי, לפניו היה אסמאעיל אבו שנה, היה כל מיני כאלה, ואחד אחד הם נעלמו לנו מהנוף שלנו. ואנחנו נותרנו עם הנהגה חיצונית, כלומר אותם חילופי שלטון שבעצם הוציאו את הדור הישן בעזה מהתמונה. זה לא שהם הביאו איזשהו דור חדש אז בעזה, הם הביאו את הדור של חול, את הנהגת חול חזק לתוך התמונה. ומה שקרה, מצאנו את עצמנו עם חלד משעל, מוסא אבו מרזוק וכל החבורה הזאת שבעצם תפסו פיקוד על רצועת עזה, למרות שהם לא יצאו, למרות שהם לא ישבו בתוך עזה. הם ישבו להם בקטר, אני מזכיר לכם, בדמשק לפני כן, בדרך כלל בתנאים מאוד טובים, נוחים, אלה חבר'ה שחלקם באו מהגדה, חלקם מהרצועה. חלד משעל, אני מזכיר, מהכפר סילואד שליד רמאללה, לא בדיוק בחור שסבל ממחסור, מעוני, ממצוקה. ולמה אני מדגיש את כל הסיפור הזה? כי החילופים האחרונים בהנהגת חמאס הם לא רק חילופי שלטון פוליטיים בין עזה לחול, אלא גם במעמדות החברתיים, גם במעמד הכלכלי. כלומר, כשאנחנו רואים את סנואר עולה לפיקוד עזה, כשאנחנו רואים את אסמאעיל הנייה עולה לפיקוד חמאס בכלל, אלה שני פליטים, אני מזכיר לכם. ורוב האנשים היום שיושבים בלשכה המדינית של חמאס זה אנשים שנולדו במחנות פליטים. אנשים שצמחו מלמטה, הרבה האוניברסיטה האסלאמית, נכון, אבל זה אנשים שבאמת גדלו מתוך העוני. מחנה הפליטים חאן יונס זה הדוגמה הבולטת מכולם, ששם בעצם צמחה הזרוע הצבאית של חמאס, ושם גם יחיא סנואר גדל. עכשיו, הטיפוס הזה, יחיא סנואר, הוא טיפוס מרתק. אני יצא לי להכיר לא מעט אנשי חמאס בעזה, מ-2007, כמדומני כבר אסור לנו להיכנס לרצועה, עד אז הספקתי באמת לפגוש את רבים מחברי הנהגת חמאס. לצערי, את סנואר שישב בכלא לא יצא לי לפגוש מולה. ולמה אני אומר לצערי? בגלל שהוא באמת נשמע לי כמו אישיות מרתקת. כלומר, מצד אחד, איש שנחשב במשך שנים רבות לאחד הקיצוניים שביותר שבהנהגת חמאס. באמת, אחד האנשים הכי רדיקליים שיש. הבן אדם ב-2011, אני מזכיר לכם, עסקת גלעד שליט, הוביל את ההתנגדות לעסקת שליט מתוך בית הכלא.
והשלטונות הישראלים נאלצו לבודד אותו כדי לאפשר לעסקת שליט להתרחש. אבל זה בא לידי ביטוי בעוד הרבה דברים, כמו הכינוי שלו, אבו תנאש. למה אבו תנאש? לא בגלל שיש לו 12 ילדים, יש לו בסך הכל שניים, אחת מלפני כמה חודשים. אבו תנאש בגלל שהוא רצח, חיסל 12 חשודים בשיתוף פעולה עם ישראל. וזה האיש, הוא היה ידוע בכלא דרך אגב בתור שף לא קטן, אחד שהכין כנאפה לכל החבר'ה. וזה האיש, אבל כשהוא השתחרר מהכלא, משהו קרה שם. ואני זוכר את היום שבו הוא השתחרר ועמד מול מאות אלפי תושבי עזה, ואמר, אני מבטיח לכל אחי האסירים, אנחנו לא נשקוט ולא נפסיק עד שנשחרר את אחרון האסירים. ובכל זאת, כשהאיש משתחרר, הוא מוביל את חמאס לאיזשהו שינוי מגמה, להתמתנות מסוימת, להיפתחות כלפי הרשות הפלסטינית ופתח, והוא שם לא מעט ג'יטונים על המספר הזה שאומר פיוס פלסטיני. ומה אומר בעצם מחסנואר? שאותם דברים שרואים משם רצועת עזה לא רואים מכאן, כלומר מהכלא הישראלי, ולכן הוא מוכן ללכת עוד צעד כלפי הרשות הפלסטינית לפיוס. מה זה אומר הצעד הזה מבחינתו? לדוגמה, ויתור על המכס, ויתור על מיסים, לדוגמה, הכנסה של הרשות הפלסטינית למעברים. אבל גם לו יש את הקו האדום שלו, והקו האדום שלו הוא בשורה התחתונה הזרוע הצבאית של חמאס. בלי הזרוע הצבאית של חמאס, אנחנו נוכל לקרוא לזה שבט הצופים של רצועת עזה, אין מה לעשות. אז נכון, הם ישנאו את ישראל וישבו, אבל בלי הזרוע הצבאית של חמאס, איזה מין חמאס זה יהיה? ואני חושב שזה הקו האדום, זה תקרת הזכוכית של יחיא סנואר, ולמרות שהוא מוכן לעשות את עוד צעד נוסף, לוותר לכאורה על השליטה ברצועת עזה, השליטה האזרחית, הוא עדיין לא מוכן לוותר על השליטה הצבאית. ואז אנחנו מגיעים כמובן לצד השני. محمود عباس هو ابو مازن يوسف روش الرشوت شبا وعمر رجا وسط الخيشوب فوق وعمر رجا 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 اذ نجيد شنوتين لي يكنس اخشاب لرصوات عزا اذ اني צריך لتطبل ببيوف بخشمال بدلك بعوني بافتله אבל الشليته العسكريه تشهر بيد حماس انتم مجنين انتم شوقاين لما ما كرا ولخين ارهختها هي ولخين ارهختي هي مشمشيه بكيصو تودا משה, אני רוצה לגייס את הניסיון שלך. אתה בכל זאת היית 3 שנים, עבדת למול רצועה שנשלטה כבר על ידי חמאס. מזווית הראייה שלך, עד כמה הנהגת החמאס רגישה למצוקות האוכלוסייה? איזה מנגנוני התמודדות יש לה למול ביקורת ותסיסה? עד כמה היא באמת מסוגלת להכיל ולהתמודד עם ביקורת ותסיסה? ומה שיותר חשוב, זה האם אתה יכול ככה לפתוח איזשהו צוהר לגבי איך מתנהל היומיום למול הגורם הריבוני ברצועת עזה שהוא חמאס, אני קורא, אתם, מתה, כן? כמי שמייצגים את משרדי הממשלה, איך מתנהל היומיום למול החמאס כגורם שמנהל את הרצועה? טוב, אז אני אתחיל קודם כל עם הספר של השאלה, נדבר על מנגנון התאום, הקישור אל מול הצד הפלסטיני. בעצם, למין ההתחלה באנו ואמרנו שאנחנו בעצם לא מדברים אל מול גורמי חמאס. גורמים שמזוהים בצורה ישירה עם גורמי חמאס, אנחנו נמנעים מלתאם איתם את הפעילות שלנו, ולכן ביקשנו מהרשות הפלסטינית ברמאללה שתאתר אנשים שמזוהים איתה, עם הפתח, תציב אותם בתוך ועדה אזרחית, שזה בעצם מנגנון התיאום שלנו מולם, ואיתם אנחנו מתאמים את דרך הפעולה. לכן כל דבר שנכנס פנימה אל תוך רצועת עזה מתואם לכאורה מול נציגים של רמאללה, ולא מתואם ישירות מול אנשי חמאס. גם על זה אפשר לדון, אפשר לדון בעצם. אוקיי, אם זה מנהל בית חולים שיפה, שהוא איש חמאס, אבל הוא מנהל בית חולים, הוא איש מקצוע, למה אי אפשר לדבר איתו? אפשר גם על זה לשים סימן שאלה, אבל זאת המדיניות וזה המצב כיום. מה שקורה מבחינת שלטון חמאס בתוך הרצועה, הוא בהחלט קשוב לרחשי לב הציבור. צריך לומר, יש פער והבדל בין האופן שבו נתפסת הרשות הפלסטינית לבין האופן שבו נתפס חמאס. הרשות הפלסטינית נתפסת כמנגנון מושחת, מסואב,
אני יכול לומר לכם שבסקרי דעת קהל שמתקיימים בשטחים, ואני באופן כללי מייחס להם חשיבות, משום שהם, יש להם את המנגנוני בקרה שלהם, פחות או יותר לקלוע להלך הרוח האמיתי. למעלה מ-80% מהציבור הפלסטיני באיו"ש ובעזה סבורים שהרשות הפלסטינית מושחתת. ולכן במציאות כזו של ניכור מאוד גובר כלפי הרשות הפלסטינית וכלפי העומד בראשה, שבכלל הוא למעלה מ-70% דורשים את ההתפטרות שלו ולא מאמינים במנהיגות שלו. ואל מול המצב הזה מעמידה חמאס את האלטרנטיבה שלה. החמאס, גם שם יש סירוב, גם שם לא הכל מושלם, גם שם המשאבים מופנים למקומות אחרים. אבל יחד עם זאת, הדימוי של האנשים שלה הוא דימוי אחר. הוא לא דימוי נהנתני, הוא דימוי של אנשים, כפי שאמר אבי, אנשים שבאמת סמכו מלמטה, ממחנה הפליטים שאטי, ממחנה הפליטים חאן יונס, ויש להם מין, מעבר להילה הדתית, יש להם גם איזושהי הילה חברתית. בכלל, כל חמאס בנויה על מערכת רווחה אזרחית שצריכה ואמורה לפתור את המצוקות של החברה. ולכן, מה שמייצר שלטון חמאס בעזה, הוא מייצר מצב של כולנו בסירה אחת. זה לא שרק אתם סובלים מזה התושבים, גם אנחנו איתכם באותה סירה. אנחנו כמובן מנסים לקעקע את המציאות הזו ולתת גם נתונים אחרים של חיי, לא במיוחד חיי צנע של מספר בכירים בחמאס, אבל זה המסר שאנשי חמאס משדרים כלפי האוכלוסייה שלהם. ולומר את האמת, אני לא רואה את הציבור מתקומם באופן שאנחנו היינו רוצים לראות כלפי שלטון חמאס. אני חושב שאין לו את הדרייב לזה, מצד שני הוא מבין שגם היכולת שלו להביא, לחולל שינוי, היא לא תבוא לידי ביטוי כפי שהוא, ולכן אני חושב שמראש הוא מרים ידיים, הוא לא מעוניין להיכנס לכל העניין הזה של הפגנות, של מחאה כלפי שלטון חמאס. ועוד נקודה אחת, דיברתי על זה קודם לכן, על הבידוד הזה ועל הניתוק, וגם רונית דיברה על כך, על הבידוד בין עזה לבין ישראל. בסופו של דבר, אנשי עזה רואים אותנו רק ממסך הטלוויזיה. רואים אותנו רק מהרשתות החברתיות, ורק מהאופן שבו אנחנו נתפסים על ידי כלי התקשורת הערביים. על ידי אל-ג'זירה, שזה כלי מרכזי בתוך רצועת עזה, ובאמת מה שקורה ברשתות החברתיות. הם לא רואים אותנו במגע היומיומי איתנו. ולכן היכולת, תמונת העולם שהם בונים לעצמם, היא תמונת עולם מאוד, מאוד שלילית, מאוד, שיש בה אלמנטים קיצוניים כלפי מדינת ישראל. וכמובן, הפלסטינים עושים את זה בצורה מיטבית, ביכולת שלהם ללבות את מערכת ההסתה הזאת, את עולם הדימויים הזה. ולכן הנתק הזה בינינו לבין עזה, נכון, הוא נובע מתוך מציאות ביטחונית, אבל הוא גם מייצר איזשהו נתק תודעתי ואיזשהו דמוניזציה של ישראל ושל הישראלים בכלל. תודה, משה. רונית, את קודם הסברת לנו מה להבנתך מונע מהדור הצעיר לתרגם את התסכול לאיזשהו ביטוי פוליטי, כן? להתארגנות פוליטית. הייתי מבקש שתנסי להתייחס לצד השני של המטבע ולהגיד מה להבנתך כן יכול להניע או כן יניע את הדור הצעיר באופן שבו הוא יתרגם את התסכול, את הכעס למעשה פוליטי. כן, אחד הדברים שבאמת בולט ברשתות החברתיות, איפה שנמצאים בעצם בני הדור הצעיר, זה ש יש כעס מאוד גדול ויש פער מאוד גדול בין לוחמי המקלדת ללוחמי השטח. בין אלה שיוצאים החוצה להפגנות לבין אלה שנשארים על המקלדת ובעצם מביעים דרך המקלדת את כל התסכולים שלהם על העולם כולו. ולפני שנה התיישב בחור צעיר בשם סעיד אל-לולו. והוא התיישב בכיכר אל-ג'ונדי אל-מג'הול. לא סתם הוא בחר את המקום, החייל האלמוני, וניסה להוציא את בני הדור הצעיר העזתי, שיניחו למקלדת ויצאו החוצה. לבוא לידו בתוך אותה כיכר ולהפגין מול חמאס. הוא נשאר כמעט מדי יום, בין 30 ל-40 פעילים, ובפייסבוק, אללה יסעדק.
על היחליק, על הידף הענק. זאת אומרת, זה מה שהם מסרו לו, ברכו אותו, שאלוהים יהיה איתך, שאלוהים יגן עליך, הכל נשים את מבטחנו בעלה. עכשיו, השאלה הגדולה, כשאתה נשאר מאחורי המקלדת, במקום לצאת החוצה, השאלה הגדולה, מה יוציא אותך מאחורי המקלדת? מה ייקח אותך בעצם מהמקלדת ויוציא אותך החוצה? מה שאני סבורה יקרה, זה רק כשהם יבינו שיש להם חלופה שלטונית שלא תביא להם כאוס, כמו במדינות ערב. זאת אומרת, כשהם יזהו שהנה קם לנו מנהיג, שיש לנו סיכוי שיצעיד אותנו לאיזשהו סוג של הסדרה מדינית כזאת או אחרת עם ישראל. אז אחד כזה נמצא בכלא אצלנו, קוראים לו מרואן ברגותי, והוא זוכה בי פאר בכל סקרי דעת הקהל. גם בעזה? גם בעזה. ביג טיים בעזה. ודרך אגב, לברגותי יש קשרים ויחסים מאוד טובים עם חמאס ועם הג'יהאד האיסלאמי. מאוד מאוד טובים. אז זה אחד. הקנדידט השני הוא יחיא סנואר. ואנחנו יכולים לשחק עם עצמנו עוד הרבה מאוד שנים ולהגיד ששמה אין פרטנר, וגישת האין פרטנר, וואלה, הצליחה להתקבע. אבל אנחנו לא בוחרים את הפרטנרים שלנו. זה הפרטנר. יחיא סנואר ברצועת עזה, הנהגת הפנים. כי אחרת, אם אנחנו לא ניתן דיווידנדים פוליטיים משמעותיים ליחיא סנואר, ואומר, לא נאפשר את שרצועת עזה תתחיל בעצם להניב, אם זה בנושא של החשמל, אם בנושא של המים. זאת אומרת, לתת, לצייד את יחיא סנואר עם דיווידנדים אזרחיים משמעותיים, כדי שאיתם הוא יוכל לבוא אל בני עמו ברצועת עזה, אנחנו נקבל הנהגת חוץ חזקה שלא יושבת על שולחנה של מצרים, אלא יושבת על השולחן של חיזבאללה סלש איראן. הווה אומר, סלח אל-עורי, ראיתם אותו לאחרונה? הוא ישמין. הוא יושב על שולחנו של נסראללה, והאיש למעשה מסמן ומכוון לא למצרים, לא למצרים, למקום אחר. הנהגת החוץ של חמאס מביטה החוצה. הנהגת הפנים ויחיא סנואר בראשה מביטה פנימה. והיא מבינה שאת החוליים הכלכליים, החברתיים, הפוליטיים של אנשי רצועת עזה, רק אם הם יעשו ברית ויתאמו ביטחונית עם מצרים, יש להם סיכוי לפתוח לחלל החיצון. ולכן הם צריכים חלופה פוליטית אמיתית שלא תביא להם כאוס, אלא תביא להם חיים טובים, אז הם ילכו עם האיש הזה. אבל הם לא יקריבו, הם לא ייצאו מהמקלדת, ויקריבו את נפשם בשביל אנשים מהסוג של אבו מאזן, ששכח את בני עמו, הוא מתדפק כבר למעלה מעשור על דלתות הקהילה הבינלאומית, ומה הוא מקבל? שום כלום. הוא שכח את בני עמו במחנות הפליטים, הוא שכח את בני עמו בכפרים, מה שיאסר ערפאת לא עשה. ואת הדבר הזה אנחנו רואים ברשתות החברתיות. הם לא ינקפו אצבע והם לא יצאו החוצה, אלא אם כן תהיה להם חלופה פוליטית רצינית, אמיתית, ואז הם יצאו בהמוניהם. טוב, תודה רונית. יוני, ממך הייתי מבקש להתייחס דווקא דרך הפריזמה שלך לסוגיה של אונרה, שהיא סוכנות אומית, כן? איך אתה מבין את ההתייחסות של הקהילה הבינלאומית, ובכלל זה של האום, לעניין של אונרה, ולאפשרות שהארגון הזה באמת יעבור איזשהו סוג של רפורמה, באופן שהוא יתחיל לתפקד א' בצורה שהיא הרבה יותר קרובה למנדט המקורי שלו, שדי נשכח, וב' במקום לתרום באופן אקטיבי להנצחת הסכסוך, יתרום באמת להקלת המצוקה ההומניטרית ברצועת עזה. אפשר להפסקת ההסתה בבתי הספר. אוקיי, תודה על השאלה. טוב, פה אני צריך להזכיר שאני מדבר עם כובע רשמי של מישהו שעובד במזכירות האום, עבור מזכ"ל האום, שאונרה היא לא תחת סמכותו,
ושההגדרה של המנדט של אונרה היא בידיהן של מדינות חברות באום. זאת אומרת, מי שהגדיר את המנדט של אונרה... העצרת הכללית, מועצת הביטחון, הגופים הפוליטיים של האום, זאת אומרת, אני דרג מקצועי, ומעלה יש דרג פוליטי של האום, שמורכב עם מדינות חברות, אז סוגיות של מנדט, של, אז אני חושב שחשוב להבין את ההבחנה הזאת, שיש בתוך המערכת, כמו שיש במערכת הממשל הציבורית הישראלית, יש דרג מקצועי ויש דרג פוליטי. כל שינוי, כלשהו, למנדט של אונרה, להגדרות של הפעילות של אונרה, זה דבר שנמצא בידיהן של מדינות, וזה באמת משהו שמדינות מדברות עליו, וזה קשור לתורמים של אונרה, וזה קשור לעצרת הכללית, וזה לא דבר שאני יכול להתייחס אליו, וגם לא דבר שמזכ"ל האום או המזכירות של האום יש להם איזושהי השפעה. אנחנו אמורים וצריכים להשאיר את זה לדרגים הפוליטיים שלנו. ההיכרות שלנו עם אונרה, וזה מתקשר לדברים שאמרתי קודם, היא כאונרה זה הארגון שמוציא לפועל הרבה מהדברים שתיארתי קודם בשטח. זאת אומרת, כשתיארתי את התוכנית של, שמספקת דלק למתקנים חיוניים בעזה, כמעט 300 מתקנים חיוניים, בתי חולים, מרפאות, מתקני שאיבת מים וביוב, מי שמיישם את זה בפועל במידה רבה זה אונרה. אונרה מעסיקה למעלה מ-12,000, מספקת מזכורות למעלה מ-12,000 פלסטינים בעזה. אונרה מפעילה למעלה מ-250, אני חושב, בתי ספר. אונרה נותנת סיוע במזון למעלה מ-1,000,000 אנשים בעזה, 1,000,000 פלסטינים בעזה בשנה. כלומר, אני חושב שהמסר שכן חשוב לי להגיד, הוא שכל עיסוק בסוגיה של אונרה, ושוב, אין פה שום ארגון לא צריך להיות מוגן מביקורת או חף מביקורת, וכל ארגון יכול להשתפר, ורפורמות הן בדרך כלל יכולות להיות גם חיוביות. אבל אני חושב שחשוב לזכור במערך העדין הזה והנפיץ הזה של עזה, שכולנו תיארנו פה את התפקיד שאונרה ממלאת בשטח. ובתחזוקה של המצב. ולכן... זאת אונרה שמנקודת המבט שלי, מנקודת המשרד שבו אני עובד, אונרה הם שותפים מרכזיים בפעילות הזאת, הם מוציאים לפועל את המציאות הזאת, ואני חושב שכל טיפול בסוגיה של אונרה שהוא לא זהיר והוא גס ולא לוקח בחשבון את המשמעויות האלה, הוא מאוד מאוד מסוכן. תודה יוני, נקודה למחשבה. יש לנו עוד משהו כמו 6 דקות עד לסיום המושב. ואני רוצה להפנות לכולכם את אותה שאלה, והשאלה הזאת מורכבת משני חלקים, ואני מבקש תשובה מאוד קצרה מכל אחד, לכל אחד מחלקי השאלה. החלק הראשון הוא, מה המכשלה המרכזית להבנתכם, בפני מענה אמיתי, רובוסטי יותר, למצוקות ההומניטריות ברצועת עזה? והחלק השני הוא, מה להבנתכם יכול להוביל למפנה של ממש, בכל מה שקשור לעניין הזה, בכל מה שקשור ליכולת לספק את המענים. שאלה ראשונה, מהי המכשלה המרכזית? שאלה השנייה, מה לדעתכם יכול לייצר את השינוי המשמעותי? שזה בעצם המשלימה של השאלה הראשונה. רוצה להתחיל להבין? אצלי ברירה. אבל ממש קצר, בסדר? כדי שאני רוצה שכולכם תספיקו להתייחס. ושנעמוד בזמנים. התקלה. במשפט אחד. אבי, היה לך כבר זמן לחשוב? כן. בבקשה. טוב, אז המכשלה המרכזית הייתה ונותרה בעיניי חמאס. כלומר, אני יודע שאני כתב לענייני ערבים, פלסטינים, שמסקר את חמאס כבר הרבה שנים, ואמור לבוא ולתת איזשהו זווית פלסטינית. אז לצערי אני לא יכול לבוא ולתת פה את הזווית הפלסטינית, כי אני באמת חושב שלחמאס יש פה את החלק המרכזי, בכך שרצועת עזה לא הפכה לסינגפור של המזרח התיכון, ונשארה רצועת עזה,
ואפילו הופכת להיות יותר ויותר גרועה. כלומר, בכל יום שחולף, בכל שבוע, חודש וכולי, אנחנו מוצאים את רצועת עזה במצוקה קשה יותר, נוראית יותר, וכל פעם שאני מתחיל הרצאה שלי, אחר שהמצב בעזה מעולם לא היה גרוע יותר, כל כך גרוע, שבוע לאחר מכן זה נהיה עוד יותר גרוע. אני חושב ש... אני לא רואה פה איזשהו אור בקצה המנהרה, אני לא רואה פה משהו שיסיים, כי אני לא חושב שחמאס ילך. אז אנחנו מדברים פה עוד הפעם, אני חוזר לנקודה שבה התחלתי. לשמור איפשהו, אנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו שומרים על מערכת היחסים הזאת, המאוד שברירית ומסוכנת, בעייתית, איך שתרצו לקרוא לזה, אבל זה מערכת יחסים שאנחנו מצד אחד לא גורמים לחמאס לפתוח במלחמה, מצד שני גם גורמים לחמאס לחשוב פעמיים ושלוש לפני שהוא יוזם מהלך, או למעשה שומר על המצב כמות שהוא, שומר על המצב בשקט. עכשיו, אני לא יודע, אתם יודעים, כרגע ישראל היא הגורם היחיד שכן מכניס סחורות לרצועה. כרגע מדינת ישראל היא הגורם שכן מסייע לייצר איזשהו שינוי קצת חיובי אפילו, טיפה חיובי בתוך רצועת עזה. המצרים, שלדוגמה היום, נמצאים בתוך עזה. יש את משלחת חמאס שבקהיר, אבל דווקא המודיעין המצרי נמצא בתוך עזה. מדברים על לא מעט שינויים, פתיחה של מעבר סלאח א-דין ליד מעבר רפיח, כל מיני צעדים שכאלה, אבל אני עדיין לא רואה את המצרים נרתמים באמת לעשות שינוי מהותי. בסופו של דבר, כשאני מסתכל, אני רואה את הכאוס כעדיין איום משמעותי על רצועת עזה, על התושבים של רצועת עזה. אני מסכים פה לחלוטין עם מה שרונית אמרה לגבי החשש. אני חושב, אני בדרך כלל גם הם רוצים להשמיע את זה. לגבי החשש של התושבים מהכאוס הזה. ולסיכום, אני אעשה לעצמי קצת יחץ. אני רק רוצה להזכיר שכאוס בערבית זה פאודה. משה. טוב, כפי שאבי אמר, אני מצטרף לעמדתו. חמאס באמת היא המכשלה המרכזית, וכמובן כל עוד היא לא משנה מהאג'נדה שלה בכל מה שקשור להכרה בהסכמים, להכרה בישראל וכן הלאה, וככל הנראה היא לא תעשה זה, גם במסמך החדש שלה היא לא עשתה את זה, ככל הנראה לא יהיה שינוי. אבל אני חושב שהפתרון תמון דווקא ברשות הפלסטינית. נכון, מערכת הביטחון ככלל, ההערכה הרווחת היא שמהפיוס הזה לא יצא הרבה. היו כמה סבבים כאלה גם ב-2011, עוד קודם לכן וגם לאחר מכן. אבל אני חושב שהרשות הפלסטינית היא בעצם הפתרון לכל למצוקה האזרחית שמתרחשת בתוך הרצועה. אני יכול לומר לכם שבתקציב של 2018 של הרשות הפלסטינית היא הגדילה אותו בעוד מיליארד דולר, מ-4.8 ל-5.8, משום שהיא חשבה שבאמת מהפיוס הזה יצא משהו, וככל הנראה היא תצטרך לתת יותר לתוך רצועת עזה. המפתח הוא בידי הרשות הפלסטינית. ברצותה, המצב ברצועת עזה יכול להיות טוב יותר, וברצותה הוא גרוע יותר, וככל הנראה ברצותה מאז אפריל האחרון הוא המצב גרוע יותר, אין לזה קשר. ורק אמירה אחת, לגבי העניין של הכנסת סחורות וכן הלאה, ישראל לא מכניסה סחורות, אנחנו לא קונים סחורות, שלא תהיה כאן יבנה, אנחנו פשוט מאפשרים את המעבר של הסחורות, זה רכישה של הפלסטינים, אנחנו לא נותנים סיוע מתוכנו לתוך רצועת עזה. תודה משה. רוני. טוב, אני לא אקלקל את המסורת של מי שמאוהבת לקלקל את המסיבה, אני חייבת לקלקל את המסיבה. אז ככה, אני רוצה להגיד לשאלה הראשונה, מה המכשלה? המכשלה היא מנהיגות. כשיהיה לצד השני מנהיגות אמיצה, פרקטית וחכמה, וכשיהיה בצד הישראלי מנהיגות פרקטית, חכמה ואמיצה, אנחנו נוכל להגיע למכשלה הבאה. המכשלה, איך אנחנו נייצר, מה עשוי לייצר בעצם את השינוי? חמאס, תזכרו, היא פרטנר. תפסיקו ללכת סובונה והקיפוע, חמאס היא פרטנר. אין ברירה אחרת, והיא צריכה להיות בשרקה, בשותפות עם הרשות הפלסטינית. זה לא יקרה אחרת. ואם לא נבין את הדבר הזה, שזה לא יקרה אחרת, זה שאנחנו כל הזמן שמים את יהבינו על הרשות הפלסטינית, מה יצא לנו? כלום, גורנישט מגורנישט. זה לא יקרה. לא, לא שלוש מדינות. אבל צריך להיות תוואפוק וטני.
הווה אומר הסכמה לאומית ושותפות ברצועת עזה ובגדה המערבית של שתי הכנפיים האלה, חמאס ופתח. עד שלא נפנים את זה, לא יקרה דבר. תודה רוני. חברים, שנייה, יוני, אנחנו כבר צריכים לסיים את המושב. גם אנחנו גם הם. יוני, בבקשה. אני אתן תשובה אולי קצת מעצבנת, אבל כי אני מהאום, אז אין מה לעשות. אני חייב לא לאכזב. אני חושב שאחת הבעיות העיקריות היא בשאלה. זאת אומרת, אני חושב שכל עוד אנחנו ננסה להטיל את האחריות על גורם אחד, אז חלק יגידו זה ישראל, חלק יגידו זה חמאס, חלק יגידו זה הרשות, חלק יגידו זה האום, חלק יגידו זה הקהילה הבינלאומית. אני חושב שאנחנו צריכים לאמץ הבנה שהבעיה בעזה היא כל כך מורכבת, והיא כל כך רבת מימדים, ולכל השחקנים, לכולם, יש דברים שהם יכולים לעשות בשביל להתמודד איתם, וכולם צריכים לעשות. זה לא מספיק שאחד או שניים או שלושה. ואני חושב שככל שאנחנו נאמץ הבנה כזאת, ואנחנו ככה נוכל להגיע גם לפתרונות. ולגבי הפתרון, כמו שציינתי, אני חושב שהמאמץ של כל השחקנים הרלוונטיים צריך להיות לקראת זה, שעזה תוחזר להיות תחת גורם אחד אחראי שמכיר בתנאי הקוורטט ולוקח אחריות על מה שקורה בשטח, וזה מה שחסר היום. תודה רבה, יוני. אני לא יודע למה כולכם נצמדתם לעניין של פתרון. אני לא השתמשתי בכלל במושג הזה של פתרון. אני דיברתי על עניין של מתן מענה, כן? אני לא מדבר במושגים של פתרונות. אני מבקש להודות לחברים היקרים שעמדו בסד לא פשוט של זמנים. אבי ססחרוף, משה לוי, רוניק מרזן ויוני אשפר.